תקופות החיים ומצבי הרוח המשתנים. לפי מה שנראה לו באותו רגע, שנכון, או כפי שהוא מרגיש, אני לא יודעת לפי מה זה הולך. אבל לא מפסיק להיות לו מעניין שם בבדיות, במתחם הזה. נכון, הוא כל הזמן מוצא עוד זוויות של אותו מקום, ופתאום רואה דברים אחרת, והעונות שונות. למשל, יש לו ציור, אתה תראה כשאתה תלך לסטודיו שלו, יש לו למשל, נדמה לי, שני סטים כאלה של ארבעה ציורים כל סט, שהוא צייר את אותו העץ או את אותו מקום מאותה זווית בשעות שונות של היום. ואתה רואה בעצם את אותו ציור בארבע שעות שונות בצבעים שונים. זה התחושה שלי אותו, אבל... זה הרוקוטר או באנגלית וייב. אני אוהב לנגן בלוז. בלוז? בלוז. קצת ג'אז, אני משחק עם ג'אז, אבל יש לי כמה חבר'ה ואנחנו מנגנים בלוז ביחד. לפעמים עולים על איזה במה ועושים קצת במה. וואו, מהקיבוץ? יש לי חבר טוב מהקיבוץ, גיטריסט. כן. אז אנחנו כבר עובדים ביחד כמה שנים. וואי, זה יופי. יש לנו מתופף בבאר שבע ובסיסט שהוא נע בין שדה בוקר לירושלים ותל אביב. וואו, איזה יופי. איך זה להופיע? איך זה להיות אמן מופיע? חוץ מאמן מצייר. אמן מופיע מקבל את ההד מהקהל, את האיזון חוזר מיד. צייר, אתה עובד לבד, לבד. אולי לפעמים יש תערוכה, אנשים באים, מסתכלים כמה דקות, אומרים יפה והולכים, וזהו. אז זה מאוד בודד להיות צייר. כן, הייתי איתך. אז המוזיקה, זה מפצה על זה. מוזיקה, זאת אומרת, זה החוויה של להיות קרוב לאנשים, לשמח אותם ולקבל פידבק מיידי. כן, כן. פשוט מחיאות כפיים. זה לא רק זה, שיש קהל ומרגישים את הקהל, התגובה. הקהל דוחפים את המוזיקאי, הקהל דוחפים אותו יותר גבוה. הוא מרגיש אותם את האהבה, את הזהו, ופתאום אתה מרגיש את עצמך עושה דברים. שלא יודע מאיפה הם באו, יש דברים שקורים. נכון. ומוזיקה זה משהו חברתי. כן. השבוע שהייתי איתך בשטח, שצילמנו, אז אחרי כמה זמן שהתחלת לעבוד, שהתקנת כבר את הקן ציור והכל, אז הרגשתי שאני מפריע לך ממש, שאתה רוצה להיות שקוע באמנות שלך, ובוודי ובהבנה של מה שאתה רואה, כן. ושאני מסתובב שם עם המצלמה כמו איזה זבוב מפריע. זה משהו לגמרי. זה נכון מה שאמרת, כן, נכון? כן, כן. למה, רון, למה? למה? כן. כי העבודה, הציור בשטח, זה דורש, זה התבודדות והתייחדות עם הטבע. ברגע שיש נוכחות אחרת שם, אז זה מסיח את הדעת, זה פשוט שובר את כל הקסם. זהו, אפשר זהו, כאילו לשחק מול המצלמה וכל זה, אבל זה לא זה. אני רק אחרי שאתה הלכת, עבר איזה חצי שעה, איזה שעה, אז הכל נרגע, הייתי יכול להיכנס לעבודה. אנחנו היינו ליד הבשור, נכון? באחד הערוצים שנכנסים אליו. כן, אחד הערוצים שמובילים. כן, שמובילים. מקום מאוד יפה. בקיץ הוא יפה כמו בחורף, לא? כן. אתה גם מוצא יופי בקיץ באזור השכוח שלנו? כן, הקיץ מדהים. למה? הרי הצבעים כל כך מונוכרומטיים, חומים, זה מה שאתה אומר. אפורים, מה אתה רוצה? זה מה שאתה אומר. אוקיי, אז תן לי קונטרה לזה. זה פשוט צריך לפתוח את העיניים, לראות מה שיש, לראות איזה דקויות. מה אתה רואה בקיץ? בנחל, באזור של הנחל, שאתה מצייר. מה אני רואה? המון. אני אפילו לא יכול לשים את זה במילים, כי אני לא שם את זה במילים, אני שם את זה בצבע.